קילומטראז' ארוך. לא, של הרבה דברים, באמת, לא הרבה שנים, אבל איכשהו עשיתם הרבה דברים ביחד. נכון, עשינו די הרבה דברים ביחד. שזה כמובן גליריס. החרגולים לפני והחרגולים, שאתה היית שם מוסדניק, אני חושבת. חרגולים, גליריס ותעשייה. והתעשייה ועוד כל מיני הצגות פה ושם. החיים שלכם די השתלבו, אני חושבת. כן. לא רק בתרבות, אלא... מה זה השתלבו? אני מעריץ של האבא שלך. למה? כי לדעתי אבנר נחשב למספר הבדיחות הגדול ביותר שאני באיזשהו... אני לא מכיר אף מספר בדיחות כמו אבנר. פשוט לא מכיר. ותמיד בזמן, תמיד קולע למטרה, ולא גס. לא גס. זה מאוד מאוד עדין ומצחיק עד דמעות. ובמקום. כל בדיחה שיש למישהו באה עליה קונטרה של אבנר. ולא ידעתי אף פעם מאיפה זה מגיע. הייתי המום כל פעם לשמוע מחדש את הסריה הזאת, ותמיד חדש, אף פעם לא חוזר על עצמו. לא שמעתי אף בדיחה פעמיים. רק שמאוד רציתי לשמוע משהו, או שרציתי להיזכר, אז הייתי שואל אותו, אבל אז זה כבר לא היה אותו הדבר. זהו, אז... איך זה לעבוד ביחד? תראי, אבנר, בתחום הסרטים, בתחום הסרט, הוא לא צריך לעשות הרבה, כי הפנים שלו אומרות הכל. יש לו פנים מאוד פוטוגנים, מאוד... זה לא שהם פנים יפהפיות כאלה, כמו של איזה כוכב קולנוע, אבל הפנים האלה מיוחדות, אין עוד פנים כאלה. וזה כל כך מיוחד, אני זוכר שבמבוקשים אני כל הזמן הייתי צריך לעשות פנים כאלה מיוחדות כדי להיראות קצת יותר ממזר, קצת יותר זה, אבל אצל אבנר זה באופן טבעי, הוא לא היה צריך לעשות שום דבר. הכובע, הלבוש וגמרנו, הכל מסתדר. זה היה לו יתרון גדול עלינו בנושא הזה. משהו מבחינת מי שהוא, האופי שלו, נעים לעבוד איתו, לא נעים לעבוד איתו? מאוד מאוד נעים. תשמעי, אבנר הוא כל כך... קודם כל הוא רוצה, הוא מעוניין להופיע, הוא מעוניין להראות יכולות, הוא מעוניין להציג, להצחיק, זה טבוע בו. וכשאתה צריך לביים אותו, אז צריך לעבוד איתו, אני לא יצאתי לביים אותו, אבל ראיתי איך שהדברים מסתדרים כל כך יפה, גם עם ניבי וגם עם אבישי, פשוט זורם בקלות, ונורא נוח לעבוד איתו. פשוט מקבל את הדברים, גם העצות שלו מאוד מאוד נבונות, מאוד מאוד נכונות. פשוט תענוג, הוא גם זוכר. אני זוכר שהיה צריך לזכור מילים בעל פה, אז הוא תפס מהר מאוד את לי הייתה תמיד בעיה לזכור בעל פה, אני פשוט לא מסוגל לזכור 4 מילים בעל פה. ואצל אבנר זה ככה זרם בלי שום בעיות. אני תמיד גמגמתי, כשהיינו בבצורת, עושים בצורת, אז אני תמיד גמגמתי סתם את זה, אבל אצל אבנר זה גלש כמו אני לא יודע מה. זה היה בלתי רגיל. זהו, פשוט נוח. בן אדם שמבין את המשמעות של העניין, רוצה מאוד, ואז הדברים זורמים באופן טבעי. אתה מבקש ממנו משהו, אז הוא מיד, בלי כל מיני... הוא לא מבקש קונטיינר על יד בשבילו ובשביל אשתו. אין אגו. הוא מגיע בלי... אין אגו. הכל... בואו נעשה את זה ונעשה את זה טוב. אתה זוכר איזו סצנה אחת שאתם מצלמים את המבוקשים, או במשובה, או משהו שאתם... אני זוכר סצנה אחת במבוקשים שכיניתי בו במידה מסוימת. זה היה כשהוא נכנס לחדר עם מרים. ידעתי שתגיד את זה. ידעתי שתגיד את זה. לא.
אבל חוץ מזה, תשמעי, לכל אחד אני זוכר שהיה לו קשה מאוד בנושא של הרכיבה, כי הייתה לו סוסה קצת בעייתית, שלא ידעה לדהור, היא דהרה ברגליים ישרות. ומי ששם לב, אז הגלופ של אבנר לא הסתדר לו, הוא כל פעם חטף מקום לתחת. אבל בסך הכל עשה את זה. זה היה... מה עוד? איפה עוד היינו? זהו, זה פחות או יותר, מה אני אגיד? אתה זוכר שאחר כך נסעתם במשך הרבה כן, שנים? היינו צריכים, כל הסרט הזה, המבוקשים, הרי לא נגמר. אי אפשר היה לגמור, כי בומי זרק אותנו לכל הרוחות. הבאנו לו איזשהו משהו שלא התאים לו. הוא ביקש משהו להראות את היכולות של המועצה, ואנחנו הבאנו לו איזה מערבון שאין לו שום קשר ליכולות של המועצה, הכל באיזשהו בור פסולת, ופה איזשהו מועדון, לא היה שום קשר בין המועצה לבין הסרט הזה. וכשהראינו לו את מה שהוא ביקש לראות, הראינו לו את זה, אז הוא בא אלינו ואמר, חבר'ה, תסתלקו לי מהעיניים, לא רוצה לראות אתכם. ואז נשארנו בלי סרט, בלי שום דבר. והיינו צריכים לסיים את זה, כי התחלנו משהו. יגאל לחץ ופה, ולא היה תקציב. אז בהתחלה הלכנו לשועי עין שמר, לכל מיני עשירי עין שמר לשעבר. עמוס רולניק, ינאי, אז היה להם קצת כסף, אבל זרקו אותנו מכל המדרגות. אי אפשר היה בכלל לדבר איתם. אז החלטנו לעשות סיבוב בכל הארץ, איפה שאפשר. אז הקיבוצים היו מזמינים, ויצאנו לכל מיני קיבוצים. וכל אחד סיפר מהצד שלו את מה שהוא יודע ומה שהוא... ואיכשהו עברנו איזשהו פרק זמן, והצלחנו לצבור קצת כסף. אני לא יודע כמה, אני לא התערבתי בנושא הזה של זה. אבנר היה מאוד פעיל בנושא הזה, אני זוכר שבכל מקום גם דיבר יפה וגם הסביר את הדברים כמו שצריך, הוא ויגאל היו למעשה מרכז העניין. ואני ווילי כל פעם נתנו איזה שהם קטעים מהצד. אבל זה היה סיבוב עוד מאוד ממושך, קצת מעייף, אבל מעניין. היינו בהרבה מאוד קיבוצים. אז עבדתם הרבה שנים ביחד במפעל הגומי. מפעל הגומי זה היה משהו באופן, תראי, היו לנו שם, אני יחד עם אבנר, אבנר בחלק מהזמן עבד במחלקת הצינורות, יחד איתי. ומשכנו די הרבה שנים ביחד, אחר כך הוא עבר למחלקת האיכות, וכמובן ויכוחים, עניינים, הוא באיכות ואני נגד האיכות. אז כל הזמן היה לנו ככה מלחמה בינינו על הנושא הזה, אבל בסופו של דבר עם אבנר תמיד הסתדרתי. לא הייתה לי שום בעיה, הוא תמיד הבין את הצרכים שלי ואני הבנתי את הצרכים שלו, והסתדרנו מאוד, מאוד יפה. לא הייתה לנו שום בעיה, הוא פשוט הבין שאני אבו ג'ילדה, אני לא בדיוק עושה את מה שנדרש, ויתר לי בהרבה פעמים, למרות שהוא מאוד מאוד קפדן בנושאים האלה, ולא ויתר. אבל הוא עשה את העבודה שלו בצורה מאוד מאוד יסודית. היום אני מבין הרבה יותר את הדרישה שלו לעמוד על הנקודות האלה, לייצר מוצרים בצורה מאוד מאוד מדויקת. הייתה לו אובססיה בנושא הזה, זה היה חשוב לו. אני קצת פחות הערכתי את העניין הזה,
חשבתי קצת אחרת, אבל היום אני מאוד מאוד, זה עשה את שלו. עשה את שלו. אם אתה מסכם את אבנר בשתי מילים, נגיד שתי תכונות האופי שאתה הכי אוהב בו, הכי בולטות לעיניים שלך. תשמעי, הפגישה עם אבנר והבדיחה הקטנה עשה לי את החיים. הבדיחה המיוחדת במקום הנכון עשה לי את החיים. אני מוכן לעשות לו הכל תמורת בדיחה טובה. הכל. אני מוכן לרוץ ולתקן ולעשות ולזה, רק בשביל הבדיחות הקטנות והנחמדות האלה שעושות לי את החיים. אני את זה אוהב. האמת היא, זה קצת פחת בשנים האחרונות, אבל זה הופיע מדי פעם, וזה שווה כל דקה. ואני מקווה שזה לא ייגמר.